שלום. פעם הייתי באיזה כנס, יחד עם הרב יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, שבו כל אחד מאיתנו סיפר על אבא שלו. כן, זה כבר היה אחרי פטירתם של שני הצדיקים האלה. ואמרתי, טוב, הרב יעקב הוא כהן, הוא גם יותר מבוגר ממני. ויתחיל. ואז הוא מספר שאבא שלו מעולם לא אמר דבר תורה בשבת על השולחן. כולם בקהל ככה הרימו גבות. הוא אומר פירוש. אז הוא אומר, לפעמים יש בבית, אתם מדברים, מדברים, אומרים, טוב, עכשיו נאמר איזה דבר תורה. אף פעם הוא לא אמר, עכשיו נאמר דבר תורה. כי זה היה כל השיחה. זאת אומרת, כל השיחה בשולחן הייתה שיחה עם עומק, עם תוכן, עם פנימיות, זה. לא היה צריך להגיד, עכשיו נאמר דבר תורה. אני מסתכל עליו. ונו, תגיד גם אתה. הוא אומר, כן, כן, אני, אותו דבר בדיוק, מה שהוא סיפר, גם היה אצל הרב אליהו. כל פעם שהוא סיפר סיפור, אמרתי, כן, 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 גם אני מכיר את זה. כל פעם שאני סיפרתי סיפור, הוא אומר, כן, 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 גם אני מכיר את זה. מעניין, הם בטח לא תיאמו, נכון? אבל כן, ככה זה היה. השיחת חולין של תלמידי החכמים הייתה כולה קודש. וכנראה, לא כנראה. חכמנו אמרו שזה מה שמחנך, מחנך את הילדים. מה מדברים בשולחן שבת? מה מדברים בסלון? מה מדברים? אתם יודעים, אני שאלתי פעם, ראיתי פעם את אבא מתבטל? אף פעם לא. מה זה אף פעם לא? אני זוכר את עצמי בתור, בגיל 5 אני חושב זה היה. הלכתי פעם עם אחי. לבית של חבר שלו, וראיתי את האבא של החבר שלו, קורא עיתון, ככה פותח עיתון, שני חלקיו, קורא את העיתון. אני בחיים לא ראיתי דבר כזה. זה כמו לראות אדם עם שני ראשים, בערך, בעיניי. מישהו קורא עיתון, ככה, מבזבז זמן לקרוא עיתון? מה זה הדבר המוזר הזה? להסתכל עליו כזה בעיניים של עגל, והוא... פתאום רואה ילד מסתכל עליו כזה תמיהה. אני חושב שלא אמרתי כלום, אבל הוא כנראה קלט שהוא נראה באמת כמו אדם עם שני ראשים. אולי עם קרן במצח, לא יודע, עם זנב. כי מה שהילד רואה בבית זה מה שהוא חושב שזה הבסיס. ואני עד היום את התמונה הזאת זוכר, למרות שעברו מאז עשרות שנים. כי זה החינוך הכי גדול. מה שמדברים על השולחן. איך שמדברים על השולחן. ובעיקר, כל הדיבורים דיבורים טובים. אולי לא בעיקר, אלא כל הדיבורים, רק עין טובה. ולוואי נזכה.